אתמול התחלתי קורס מיינדפולנס, כלומר, אתמול בערב התחיל הקורס, ותמיד אני שם לב לנקודה מאוד חשובה במחשבות ובתפיסות של אנשים לגבי מה זאת מדיטציה או מיינדפולנס, מה זה. הציפייה היא תמיד שאנחנו נהיה רגועים. בכלל, למה אנחנו באים לכאלה דברים? אנחנו רוצים להיות מאוד רגועים, פחות מחשבות, פחות רעש. שיהיה לנו נעים, אבל כל החיים שלנו הם חיפוש אחרי הנעים. במדיטציה אנחנו באים לעשות משהו אחר. לא לחפש אחר הנעים ולהימנע מהלא נעים, אלא להסתכל על האקספיריינס שלנו בעזרת איזשהו מיקרוסקופ, בלי לחפש נעים ולא נעים, בלי לשפוט אותו, בלי לבקר אותו, פשוט להסתכל על האקספיריינס. זה מה שאנחנו עושים. התוצר הסופי, הוא שגם יש שלווה, גם המחשבות נחלשות, מעיטות, הזמן מעיט, נהיה שקט, נהיה שלווה גופנית. מלא סימפטומים של שלווה, רגיעה, ואפילו שיפור במצב הגופני שלנו. אבל לא זאת המטרה ולא זאת העבודה. אין, העבודה היא לשים לב. עכשיו, זה נשמע מה הכוונה? אז אני רוצה לתת דוגמה שכאילו יהיה לנו יותר ברור על מה מדובר. אני חווה נאמר חרדה. זה לא נאמר, קורא לי, חרדה, כן? כשאנחנו חווים חרדה, אולי עם התקף חרדה מאוד חזק, קשה לעשות את זה, אבל חרדה קצת יותר קלה, היא בעצם איזשהו סיפור. הסיפור הזה כולל תמונות, כן? דמיונות בתמונות בראש, מחשבות ותחושות גופניות. כל החבילה הזאת ביחד, היא איזה סיפור. סיפור נורא של סבל. במדיטציה אנחנו עושים לזה אנליזה, אנחנו מפרידים. קודם כל אנחנו שמים לב לתחושות הגופניות. הן רק תחושות גופניות, נכון? יכול להיות הלב מעיץ, הלב יכול להעיץ כי אני מתרגש וכיף לי, הלב יכול להעיץ כי אני בחרדה ובלחת. הלב מעיץ, זה משהו ניטרלי. הלב מעיץ, יש לי זהה, יכול להיות כי חם, יכול להיות כי אני בחרדה, יכול להיות. זה הקיבוץ פה. אני רק שם לב לתחושות הגופניות. פירוק, זה מה שאנחנו עושים. תחושות גופניות. מה המחשבות? צריך לשים לב בין מה המחשבות לבין אני עכשיו בשלולית של מחשבות ברכבת מחשבתית. זה מה שאנחנו לומדים, לא להיות ברכבת מחשבתית, להחזיר את עצמנו כשאנחנו ברכבת מחשבתית, אבל לראות מחשבות ספורדיות. אני הולך להתעלף. הנה עוד פעם זה קורה לי. צריך להזמין אמבולנס, אני הולך למות, אני הולך להשתגע. זה המחשבות טיפוסיות שבאות כשאתה בחרדה. הן רק מחשבות, הן לא אמת, הן לא פקודה. הנה מחשבות, צ'וק, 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 צ'וק. תחושות, מחשבות, ואולי גם איזה תמונות יש לי. תמונה של עצמי מתעלם, תמונה, כל איזה שהן תמונות. אז אני צופה. בכל אחד מהם בנפרד, אה? זה מה שאני עושה. מסתכל עליהם, מסתכל על התחושות הגופניות, הנה המחשבות, הנה הכיוון. אני נותן להם להיות, אה? ואם יש לי שיפוט ואני אומר, אוי, זה לא ייגמר לעולם, גם זו מחשבה, נכון? אני מסתכל גם עליה. ומה זה השיטה הזאת? אני מסתכל גם על המחשבה הזאת. כל מה שבא באקספיריינס שלי, אני לא שופט אותו, אני נותן לו להיות, ומרחיב את המחל שלי עוד ועוד, שיחיל את כל החוויות שיש לי. אז הנה, בוא ניקח דוגמה אחרת כדי שתבינו. אני מתחיל עם בחורה, והיא דוחה אותי. לא רוצה, לא עונה, אומרת לי, לא, סליחה, לא מעוניינת. משהו דיילי כזה של, אוקיי, כולנו מתחילים עם מישהו, רוצים מישהו והוא דוחה אותנו או לא. מה זה דוחה אותנו? הוא לא מעוניין. דוחה אותנו זה גם פרשנות. הוא לא מעוניין. ואז מה אנחנו מרגישים? כאב, נכון? איזו התכווצות. אולי עולה לנו מהר מאוד כעס. אולי ביקורת עליו. אולי איזה שיפוטים על עצמנו, אני לא ראוי, אני לא שווה. רק מסתכלים. הנה זה עולה. הנה הבבוע הזה. הנה מין כאב, אני עושה חקירה. החקירה הזו נותנת לי אפשרות לקחת מרחק ולהסתכל על כל המרכיבים של זה. הסבל הוא מהסיפור הכולל.
או כמו שאומרים, במדיטציה, הסבל הוא מהעצמי הזה שסובל. רק שאני מפרק, אין עצמי שסובל. יש חלקים של אקספיריאנס. כל חלק בפני עצמו, אין איתו איזה בעיה. כואב, כואב, זה לא סבל. מקובץ, מקובץ. זה חייב שאני שם לב למקובץ, כבר משהו משתחרר. מחשבות, אם אני לא חושב שהן אמיתיות, הנה המחשבה, אני לא שווה. בסדר, מכיר אותה, מכיר את המחשבה. אף אחד לא תאהב אותי, הנה המחשבה, מכיר אותה. לא עוזר לה, לא מקבר את המחשבות, את חושבת את הכל, איזה אקספיריינס אחד של אוי אוי אוי, אני מסכן. איפה אני? איפה המסכן? יש רק תחושות גופניות, מחשבות ספורדיות, קיבוצים אולי, איזה mental image, איזה תמונות, זה הכל. אין פה את אותו סיפור, את אותו סיפור של סבל. עכשיו, זה לא תהליך לוגי, זה תהליך של הרגשה. וכשאני בתהליך הזה, לאט לאט הכל מתפרק. נשאר רק איזה נוכחות. ולא משנה מה החוויה. אם היא כאב חזק, או חרדה חזקה, זה לא משנה בכלל. כל חוויה, היא הכל בסדר איתה. היא רק חוויה. בלי הסיפור, הכל בסדר. אז זה מה שאנחנו לומדים במדיטציה. התוצאה של זה, זה שלווה. כשאני יכול לצפות על זה, לקבל את זה. או כמו שאומר המשורר הסופי, רומי, כל אורח שמגיע, אני ברוך הבא, אני מכבד אותו. כל אורח שבא לבית, אם זה יגון, ואם זה צער, ואם זה כאב, בוא, הכנסת אורחים בדואית, בוא. תן לך מקום מלא, אבל אתה רק אורח, ובאיזשהו שלב אתה תלך. זה האווירה במדיטציה. וכשאנחנו באווירה הזאת, התוצר הוא גם שלווה. זה מה שאנחנו מחפשים. מחפשים את האווירה הזאת. ואז יש לנו איזו שלווה פנימית, כי אנחנו לא מתנגדים לאורחים ולא מחזיקים בכוח אורחים מסוימים. כל מי שבא, ברוך הבא, ונתנו ללכת. זה מה שאנחנו לומדים במדיטציה. אתם מוזמנים, אתמול התחיל קורס מיינדפולנס, בקרוב נעשה עוד קורס.